ערב טוב קרן. אז זה אמנם לא חדש, אנחנו שומעים על סלבריטאים רבים שמגיעים לתל אביב כדי לנפוש לאיזה חופשה קצרה, אבל יש כאלה שבמקום ללון בבית מלון מעדיפים לקנות דירת נופש, או יותר נכון את הדירה הזו שבה אנחנו נמצאים, שבינתיים נראית כמו אתר בנייה, אבל בקרוב אני מבטיח לך היא תהיה דירת פאר, כי מי שצפוי ללון פה אלו הן האחיות קרדשיאנס, אותן אחיות שעשו הון או מאות מיליוני דולרים מתיעוד כל שנייה ושנייה בחיים שלהן, ועכשיו אנחנו מתבשרים על כך שהם יבואו ויקנו דירת נופש כאן במרכז תל אביב ברחוב הירקון 96. אם את תוהה למה דווקא ישראל, אז כמובן שאי אפשר בלי הקשר היהודי. בעלה של קורטני, האחות הבכורה, הוא יהודי בעצמו ויש לו פה חברים רבים בישראל. הם הכירו לו את הבניין הזה והעסקה הזו על סף סיכום. המשולש הזה, מנדלה, פרישמן והירקון, מרכז אליו את כמות המיליארדרים הגדולה ביותר במדינה, ועוד כמה חודשים יהיה הרבה יותר מעניין. וכך אולי תראה הדירה של הקרדשיאנס. אתם יכולים לראות את הדירה הזו לדוגמה, שאולי תמחיש במשהו איך תראה הדירה שלהן. יש פה סלון עצום עם פינת אכילה צמודה, וככה חלל שמחבר אליו גם את המטבח. לקרדשיאנס בדירה יהיו 190 מטרים רבועים של דירה, ועוד 196 מטרים רבועים של מרפסת. ככה יוכלו להשתזף כמה שהן רוצות. בנוסף בדירה 3 חדרי שינה עם שירותים צמודים, וכמובן מרפסת גדולה אל הים. המחיר הממוצע נע בין 80,000 שקל למטר ל-100,000 שקל למטר. תהיה השבחה גדולה והמחירים עוד יקפצו ויעלו. המחיר הצפוי 20 מיליון שקל, והצפי עוד חודש וחצי. יש למה לחכות.